שלום לכם, צופי דף הפייסבוק של הפאנל, צהריים טובים, שלום לספר הצבי. שלום דולב נישליס. אנחנו כאן בטלין, היפה והנעימה, והאמת, טוב שיש מכבי חיפה כדי לבוא לראות את המקומות האלה. כן, האמת שטלין טובה אלינו, עיר מקסימה, עיר מאוד מאוד חדשה ומתקדמת, ומפתיעה, יש לומר, כי חשבה לנו קצת... וזולה. זולה מאוד, וואה, כמה שהיא. בקיצור, בסולם שלך שהתיירות מומלץ. מומלץ מאוד, 8.6 בסולם פרץ ארי. אוקיי, בוא נעבור לצלמות של כדורגל. אנחנו פגשנו כאן בטלין במרכז העיר, מרכז העיר העתיקה, לפני מספר דקות, את שחקני הקבוצה שיצאו לשעתיים חופשיות, טיפה להתאוורר, לראות את העיר. האמת שהם כבר נראה לי די סביעים מכל הקניות, יוסי. כן, הם, אתה יודע, הם אכלו חול מספיק בשנים האחרונות, אבל הם עדיין תמיד אוהבים לחזור עם איזה שקית קטנה של בגד כזה או אחר. אבל זאת הניקוי ראש, לשבת, לשתות קפה, לראות קצת אנשים. בדיוק, ראינו גם אותם מחולקים לקבוצות, המבוגרים, הצעירים, הזרים, אבל בסך הכל, בסופו של דבר, כולם עלו בחזרה לאוטובוס. וגם פה, האווירה היא אווירה טובה, החבר'ה מחויכים, צוחקים, משהו אחר משאנחנו לא זוכרים משנים קודמות. כן, אתה יודע, אנחנו מבטיחים פה אווירה טובה, אווירה טובה, אווירה טובה. יש אווירה טובה, יוסי. נכון, אני מקווה שזה לא יבוא, שזה לא יהיה בעוכרנו עם כל ההבטחות האלה, ואני מקווה שבאמת האווירה הטובה הזאת תיתן למכבי חיפה ולאוהדים את מה שאנחנו כל כך מחכים לו כבר המון המון שנים, אבל אנחנו מתרכזים במשחק, אני חייב לומר, והמשחק הוא נגד נומה קליו מחר בערב. אז בואו נזכיר שהערב בשעה 6:30 כאן בפייסבוק אנחנו נהיה בשידור חי עם מסיבת העיתונאים הרשמית של מכבי חיפה, מסיבה שהוא בא הרבה עיתונאים ושאלו את השאלות הקשות מאוד את רוני לוי, ומי שהגיע איתו אולי יהיה על משום, אבל דקל קנן, אחד מהקפטנים. אני מניח שדקל קנן לא יהיה, כי הוא לא אמור לפתוח, והוא לא יהיה הקפטן שפותח, אבל אנחנו נחכה לערב. בכל מקרה, מסיבת העיתונאים הזאת תשודר באופן ישיר אצלנו. בשעה 7 אנחנו גם נעביר לכם את האימון הפתוח, ומחר אנחנו עם שידור חי מלא של המשחק. לפני כן, בשעה 6 נהיה עם פריגיים, ובשעה 7 המשחק בשידור מלא, בשידור כפול. אנחנו נהיה כאן בטלין במגרש, ובאולפן בחיפה. הצטרפו אלינו דורון בנדור ואיציק אהרונוביץ'. נראה לי שזהו לבינתיים. זהו לבינתיים, כן. אז שיהיה לכם אחלה של יום, נפגש ב-6:30. תודה יוסי. תודה דולב. תודה יוסי. תודה דולב. תודה. תודה לרוי. תודה לרוי. תודה לרוי.